בוקר טוב, חברות יקרות, מה שלומכן? התגעגעתי אז באתי. קודם כל רציתי להגיד ברוכות המצטרפות לכל החברות החדשות בקבוצה, מאוד מרגש. כל המצטרפות עשרות נשים חדשות, אני פחות רואה אתכן מגיבות, אז אתן מוזמנות באהבה להגיב לשרשורים שנפתחים פה כל יום, להעלות מודעות לעצמכן, למה שעושה לכן טוב, להציג את עצמכן, את מה שאתן עושות, מה מעסיק אתכן. אנחנו פה אחת עבור השנייה, זה מקום חם ומכיל. אז באהבה גדולה. אני פה כדי לשתף אתכן שאני עוד רגע קופצת לבית ממול, לבדודה שלי שעברה לגור מולי, שזה אושר גדול. אני גרה, מי שלא יודעת, בעין הבשור, שזה בנגב המערבי. עברתי לגור פה מרחובות ואין לי שום קשר למקום לפני זה. אין לי פה משפחה, אין לי פה חברים. זאת השנה מאוד מאתגרת עבורי. והנה הבדודה שלי, אני באה אחריי וממש הולכת לשתות תכף קפה מהמכונת אספרסו שלה. אז איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף זה הלכת אחרי הלב, ואז קסמים קורים ממש ככה. הלכתי אחרי הלב וקסמים קורים בעקבות זה. אז אני פה היום כדי להזכיר לכם, כמובן, קודם כל ללכת אחרי הלב, ולא לשכוח את השכל מאחור גם, כן? וגם להזכיר לכם, להתחיל לעשות. יש דבר שאתם רוצות לעשות אותו, יש דבר שבוער בכם, שאתם יודעות שהוא נכון עבורכם, ונשאר ככה ביניכם לבין עצמכם. תתחילו לעשות, יכול להיות שתטעו, יכול להיות שבהתחלה זה לא יהיה חלק, יכול להיות שיהיה קשה, זה בסדר, זה חלק מהדרך לפעמים. תתחילו לעשות, אם תצטרכו עזרה, ובדרך כלל צריכים עזרה, אז תבקשו עזרה, אל תשכחו לבקש עזרה ולבקש תמיכה, אבל תתחילו, תתחילו לעשות, לא חכות שדברים יהיו מושלמים ובהירים וידועים, תתחילו לעשות, זה מאפשר הגשמה, זה מאפשר הצלחה, זה מאפשר פריצת דרך, שיהיה המון בהצלחה, ואני פה עבורכם, ביי.